שונה? כאילו, איפה ראית את הבעיה הזאת כדי לייצר לה פתרון? שאלה מצוינת, והתשובה עליה היא מאותה גרעין באישיות שלי, שלמשל בגללו אתם יושבים פה. זאת אומרת, הבן אדם מופרע, בהגדרה עדינה, אוקיי? כמה שילמתם בשביל ההרצאות האלה? קשה להתפרנס, ממש קשה להתפרנס, מופרע, נו. אז אני אסביר לך למה, או איך. שיגעו לי את השכל, זה היה סוף שנות ה-90, קרצקן הייתה רווחית, גדלה, וכולם אמרו לי, יונתן, מה אתה עושה עם האינטרנט? כי זה היה שיא האינטרנט, אינטרנט, בום, כולם רצים על האינטרנט. ואמרתי, אני מוכר קרצקן באינטרנט, שזה מה שעשיתי. אמרו לי, לא, אתה עושה ממני צחוק. זה לא, איפה ה-disruptive technology, המשהו שישנה את העולם באינטרנט? עכשיו, לא מסובך להבין, האינטרנט יש לו בעצם שתי רגליים מאוד מאוד חזקות. רגל אחת זה בעצם פלטפורמת תקשורת מדהימה, כולנו מדברים בוואטסאפ, נכון? את יכולה לדבר עם אמריקה בווידאו, וזה לא הולך גרוש. אז זה תקשורת, כל מקום מחובר לכל מקום בעולם, בצורה שאנחנו היום כבר לוקחים את זה כמובן מאליו, שאתה יכול לעלות על אתר בסין, ואחרי זה על אתר במוזמביק, ואתה אפילו לא הבחנת שעברת. והדבר השני, כל האינפורמציה בעולם נמצאת שם, אוקיי? אז יש מנועי חיפוש. כשאתה מסתכל על מנועי החיפוש, אתה רואה שלמנועי החיפוש באותה תקופה, אני מדבר לא היום, בעצם יש את האינפורמציה שאתה מחפש בהרבה מאוד מקרים, אבל אתה לא יכול לקבל אותה. אתן לך דוגמה. בואי נניח שאני רוצה את כל החברות ברעננה. עכשיו, אם מישהו טרח להכין רשימה של כל החברות ברעננה, אז אני אמצא את הרשימה שהוא הכין. אם הוא לא הכין רשימה, אני לא אקבל תשובה. אין. אבל לכל החברות ברעננה יש אתר אינטרנט. זאת אומרת, התשובה קיימת, האינפורמציה קיימת. צריך רק לגלות אותה ולערוך אותה במסד נתונים. אז בעצם, מה שרצינו לעשות זה לבנות מתודולוגיה או טכנולוגיה, שיודעת לקרוא את כל האינטרנט, ולהוציא מתוכו אינפורמציה ולשים אותה בתוך מסדי נתונים. אבל צריך להתפרנס. Okay? אז הרעיון הכללי היה, בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. איזושהי תוכנה שיודעת לעשות סקייפינג של כל האינטרנט, לארגן אותו ולשים אותו במסד נתונים, שמישהו ישלם עבורו. לא היה צריך להיות גאון הדור, אחרי קרצקן להבין שמי שישלם עבור זה, זה אנשים שצורכים שמות וצורכים אינפורמציה על חברות. אז אמרנו, בואו נתמקד בתחום הזה, זה היה הסיבה שעשינו את זה. אבל הסיבה האמיתית הייתה פשוט עניין אינטלקטואלי. האם אני יכול לבנות את הדבר המופרע הזה? מה שהבורד אמר לי, שום פנים ואופן. אנחנו לא מוכנים שתעשה את זה. בוא נגיד, 20 שנה אחרי זה הם היו די מבסוטים. עוד שאלות לפני שאנחנו עוברים הלאה? טוב, אז נעבור לסעיף שכולכם מחכים לו בכיליון עיניים. homework. למה אני נותן לכם שיעורי בית? א', אמרתי טוב, שוב תודה רבה לכולם על זה שהגשתם למעלה מ-20 איש שהגישו שיעורי בית. אפילו שמעתי מכמה אנשים שהם סבלו קשות, אבל זה עזר להם. אז אני מבקש שגם הפעם תסבלו קשות. אז שיעורי הבית מורכבים משתי משימות. אחת, משימה שתהיה לכולכם, ושהיא קשורה לשמן זית, לכן שמתי שמן זית. והמשימה השנייה, כל אחד על החברה שלו. בסדר? אז מה אנחנו עושים עם שמן זית? תמצאו לפחות 4 jobs to be done שונים, ומה שמן זית יכול לשמש. Okay? 4 שונים, הקשרים שונים, אמוציות שונות, כל מה שאתם רוצים, שונים ושמן זית. ותבחרו 2 מהם שהם חדשניים ומעניינים אתכם. פשוט תבחרו 2. ותכתבו some copy for ads, אוקיי? זה בקבוק לאישה עם תינוק שמטיילת, לא יודע מה. תכתבו מה שאתם רוצים שם. ואז תחשבו איך זה משפיע המודל העסקי על זה, על כל מה שאתם עושים. איפה אתם תמכרו את זה, באיזה מחיר תמכרו את זה, איזה אריזה תעשו לזה, אוקיי? תיקחו, בכוונה אני נותן, המוצר הכי פשוט עלי אדמות, קיים על פני כדור הארץ בערך 5,000 שנה, פאר האימפריה הרומית, פאר הכלכלה הישראלית בתקופת האימפריה הרומית. אוקיי? הרומאים התרחצו בשמן זית, אני מספר לכם סוד. אין, בדיוק, אין מוצר, זה כמו בגדים, זה מוצר עתיק שכולם מכירים, תשימו אותו במיצוב חדש, תחשבו על מה לעשות איתו. אני מרשה לכם להשתמש באינטרנט, כי זה פשוט משעשע, אני שיחקתי עם זה קצת, יש מלא אינפורמציה מעניינת.
אני לא רוצה שתמציאו את כל העולם, אני רק רוצה שתראו את הגיוון העצום של הדברים, ותראו את האפקט שיהיה לזה כשאתם מתחילים לחשוב איך אני מוכר את זה, איך אני אורז את זה, באיזה מחיר אני עושה את זה, למי אני מוכר את זה, למה אני מוכר את זה, למה הוא יקנה את זה. כל השאלות הללו אני רוצה שתעברו עליהן, כי זה יהיה אחרי שאני מדבר שעתיים, זה ייתן לכם את היכולת להתחיל להרגיש את העושר העצום של הנושא הזה. בסדר? והפרויקט השני, ודאי לא יפתיע אתכם, הוא בדיוק אותו דבר, רק על המוצר שלכם. קחו את המוצר שלכם ותעשו בדיוק את אותו דבר, אוקיי? תגדירו 3 jobs to be done שונים, ושוב תעשו את הניתוח לפי ה-functional, contextual, emotional, למה חסר לי E לזה? זה לא emotional, זה E-emotional. לא נורא, לא אפטר אותך, זה בסדר. עשו לי הגהה ופיקששו את זה, לא קרה כלום. אוקיי? ואותו דבר, תכתבו קופי ותכתבו בכל אחד מהמיצובים השונים, איך זה ייראה, איך אני עושה את זה, מה השירותים שאני נותן עם זה, כל מה שאתם רוצים, נתתי לכם מספיק דוגמאות, אני חושב, להבין. כשאני מדבר על המוצר, אז תשימו שם איזה HDMI וביטוח, ולא יודע מה. תתחילו לחשוב על זה מנקודת המבט של המשתמש. אם הוא הולך להשתמש במוצר שלי לצורך הזה, מה עוד הוא צריך, על מנת שהוא יהיה מבסוט נורא. בסדר? הכל טוב? כאמור, אנחנו נשלח לכם את זה במייל. כן, נשלח במייל וכדומה. ושוב, מאותם לוח זמנים, אז בעוד שבוע וחצי, יום שני בעוד שבוע וחצי, נשמח לקבל את שיעורי הבית. ותודה רבה לכם. אם יש עוד שאלות, אני אשמח לענות. אוקיי? אז הפעם עמדנו בלוחות הזמנים. תודה. מי זה? הוא צעיר כזה. נכון. קוראים אתם, הוא ילדון, לא? הוא ילדון. נכון. לכן לא אמרתי את השם שלו, לא? תודה רבה. אז בסוף הוא לא עשה את זה משהו? למה? תודה רבה, יונתן. כי הוא חסר ניסיון, וזה היה... אבל הוא מצא איזה שותף. כן, השותף זה עומרי שנמצא פה גם כן, עובד איתנו, כן. אז זה לא, תשמעי, זה היה מעל כן, כן. רמת הכישורים שלו באותו שלב. אז רגע, אז הוא כאילו מחזיר את הכסף לאנשים? אני לא יודע, וואו. אני לא יודע מה הוא אבל עשה. כל הכבוד לו, זה... הוא בחור מדהים, הוא באמת בחור מדהים. ניסיתי לשדך אותו, איפה הוא נמצא? ברח לי. יש פה איזה בחור שאני עובד איתו, והוא אמרתי לו, בוא תנסה לעזור לבחורצ'יק הזה, אבל זה לא יצא. בסדר, אבל עדיין. אבל את רואה, עשה קפיצה, למד הרבה, כן, עשה עבודה יפה. ראית את הוידאו מדהים, פשוט מדהים. כן, ממש יפה. השם שלו זה בעיה, אבל, כן? למה?